האם אתה חושב שפלסטינאים שזורקים אבנים אל חיילים, שזה בסדר שהחיילים מגיבים עם יריות? זה לא בדיוק ככה, היי, מה שאתה אומר זה לא בדיוק ככה. אז מה? אבל אני מסכים איתך שזה לא בסדר. אז איך זה? כאילו, אם זה לא ככה, איך זה? לא, מנסים קודם כל לעצור את הבן אדם, לעכב אותו בצורה לא אלימה, הבן אדם ממשיך להתנגד, זורם עליו כדורי גומי, זה מה שאני מכיר, זה מה שאני יודע. אוקיי, היית במצב הזה? אני בכלל הייתי במקום אחר, אני לא הייתי עסקתי עם זה בכלל. אז אני לא יכול לדבר לא בשמם ולא בשמם. אני לא בעד שיראו בכל מי שבכלל, באופן כללי, לא שלא יראו בו. במיוחד לא במישהו שזורק עליך אבנים, אבל מה לעשות אחי, אם ממשיכים לזרוק עליך אבנים, אתה לא יכול לעשות כלום, אתה תעמוד ולא תגיב. תגיב, אבל אתה יודע, יריות זה לא רעיון טוב. זה לא מה? גם לא נראה טוב, זה לא רעיון טוב. אוקיי. אבל זה, אתה רוצה שהוא יזרוק עליו אבנים חזרה, מה? אין פה פתרון באמת, אתה מבין את העניין? זה מצב שכזה, החיילים תקועים. השרשרת הפיקודית צריכה לעשות משהו בנידון, לא... השרשרת, פיקודית, מעליהם. חיילים זה, אתה לא יכול לבוא בטענות לחיילים עצמם, כי הם בשטח, הם עושים מה שמוטל עליהם באותו רגע, לפי ההוראות שהם מכירים. הבנתי. אם אין מענה מלמעלה, זה מה שקורה. השאלה זה כאילו שהפלסטינאים זורקים אבנים לחיילים, ולפעמים החיילים מגיבים עם יריות. אתה חושב שזה בסדר? לדעתי כן. אוקיי, למה? צריך להילחם, אש באש. אבל זה לא אש, זה אבן נגד אש, כאילו... שתיהם זה סוג של תקיפה כלשהי, זה אש באש. אוקיי. אז אתה רואה את זה כאש, כאילו. אני רואה כל סוג של תקיפה כתקיפה. אוקיי. אם תוקפים אותי, יש לי את הזכות להגן על עצמי. אז אם אני בא ואני נותן לך סתירה, מותר לך לדקור אותי? לא, אני אחזיר לך בסתירה. אבל אבן זה לא... ואקדח זה אחרת. אני יודע שאני אסתר את עצמי פה, אבל... אין לי את האמת, אני לא יודע איך להסביר את זה. אם רוצים להחזיר את זה באבנים, שהם לא יחזירו תכלס באבנים. אז כאילו... יודע מה הם יכולים להחזיר באבנים, אז שיחזירו באבנים אחד. זה שפלסטינאים זורקים אבנים, וצה"ל מגיב לפעמים עם יריות. יריות גומי, יריות כאילו אש, אמיתי. מה דעתך על זה? אם זה בסדר? קם להורגך השכם להורגו, אנחנו מחכים שיעשו לנו דברים רעים. מחכים, לא שמעתי. אנחנו מחכים שכאילו, הם זורקים עלינו, מתנהגים עלינו באלימות, אנחנו צריכים להגיב בצורה שהם יבינו שזה לא... אבל כאילו, לא פוגעים. להגיב אותו דבר זה כאילו, אם מישהו זורק עליי אבן, אז אני יכול כאילו להרים אבן ולזרוק בחזרה. לא כאילו, אם את באה ועושה לי ככה עם הרגל, אני לא יכול לקחת אקדח אנחנו לא מדברים על מריבה של ילדים, זה מריבה בין... זה מלחמה, אנחנו נמצאים במציאות של מלחמה. ומי שבא ופוגע בחיילים שלנו, אנחנו צריכים גם לדעת איך להגיב אליו בצורה שזה יהיה ברור שחיים של חיילים זה לא סתם. אם יש יהודים שעושים אותו דבר, הם זורקים אבנים אל חיילים? לא יהודים, חיילים שנמצאים ב... לא, בסדר, אבל יש יהודים שם שגם זורקים אבנים אל ערבים, או לפעמים אל... אני מגנה התנהגות כזאת של יהודים. דיברת מקודם על פלסטינאים. כן, הרוב הזמן זה פלסטינאים, ולפעמים יש יהודים שעושים את זה. יש יהודים זה... אדם, אם אתה לא מדבר איתי על חיילים, זה לא בסדר. אנחנו לא מתנהגים כמוהם, זה לא בסדר. אבל יש יהודים שזורקים אבנים על פלסטינאים. אני מגנה את ההתנהגות הזאת. אז אפשר לראות בהם. מה? אז אפשר לראות בהם. ביהודים? כן. לא. למה? לא, וגם בפלסטינאים לא לראות כדי להרוג. לראות כדי להרתיע. גם בפלסטינאים זה לראות כדי להרתיע, לא כדי להרוג. ויש אנשים שנהרגים. מה? יש אנשים שנהרגים את זה. לא הרבה, אבל יש. מדי פעם זה קורה. שאלה טובה. בגלל זה אני שואל, זהו. שאלה טובה. אני לא חושבת שיהודי צריך להרוג יהודי בכל אופן, אבל
אבל זו שאלה באמת טובה. לא יודעת, אנחנו במציאות קשה. מה דעתך על זה שפלסטינאים שזורקים אבנים, לפעמים צה"ל יורה בהם עם... כדורי גומי. או לפעמים כאילו עם אש אמיתי, כאילו. תלוי, אני חושב שבסופו של דבר צה"ל עושים את המיטב שלהם לא לפגוע באזרחים, ולפעמים אין להם דרך אחרת להתגונן חוץ מאשר לראות כדורי גומי, או במקרים קיצוניים מאוד כדורים רגילים, וזה דבר שבלתי נמנע. שזורקים עליך, לתאר סיטואציה שזורקים עליך אבנים ואתה לא יכול להגן על עצמך, לפעמים גם הרבה פעמים שותקים ואין להם את הזכות להגיב ואין להם את האופציה להגיב, זה פשוט נוראי. ובתור ילד שרואה את זה מהצד, בתור שהאחים שלו היו בצבא, לשמוע דברים כאלה שזורקים עליהם אבנים והם לא יכולים להגיב. האחים שלך סיפרו לך, כאילו? האחים שלי, כן. יש לי אחד שהיה בחובש קרבי, שהוא גם מספר שכל ההתעסקות הזאת עם אזרחים בעייתיים זה משהו מאוד מאוד לא נעים. וגם עם אזרחים רגילים, שחפים מפשע. שזה גם לא נעים להתעסק עם אזרחים. זה דבר שהם לא רוצים להתעסק איתו ולא מעוניינים להתעסק איתו. אז זה אמור להיות אותו דבר שיש יהודים שזורקים אבנים? הם לא זורקים אותם, כאילו זורקים אותם על פלסטינאים, אבל... אני חושב שיהודים שזורקים על פלסטינאים ערבים צריך להתגונן אליהם בדיוק כמו שערבים שזורקים על חיילים שלנו אבנים. זה אותו דבר, זה אותו סוגיה ואין מה לעשות. כמו שיש פנאטים פה, אז להשתמש באש אם חייבים, כאילו. גם אם צריך, אז כן. מה את חושבת על שפלסטינאים זורקים אבנים? מצאת את מי לשאול. אוקיי. והחיילים מגיבים ביריות. מה דעתך על זה? למה גורשתם? הפלסטינאים, כן, לא רק הם. אז זה שהם מגיבים ביריות. הפלסטינאים גם מגיבים ביריות ויותר מזה? לא, רגע, נגיע לזה, בטוח, אבל קודם כל, כאילו... אוקיי, בסדר. שהפלסטינאים מגיבים ביריות, צה"ל מגיב גם. יריות, כאילו... אבנים זה גם נחשב כנשק. אוקיי, אבן הורגת, נקודה. אוקיי, בסדר. האם זה יהודים מתנחלים שזורקים אבנים, שזה קורה, אז זה יהיה אותו דבר, לא? זה צריך להיות אותו דבר, צריכים לראות בהם. אבן הורגת, נקודה, לא משנה אם זה מאיזשהו צד. גם אם עכשיו אני זורקת עליך אבן, צריכים לעצור אותי, כי זה אבן הורגת. אוקיי. את גם מסכימה? לגמרי. אוקיי. אתה חושב שלפעמים שהפלסטינאים זורקים אבנים ועל חיילים, והחיילים מגיבים ביריות לפעמים. אז מה דעתך על זה? לצערי הרב הם לא מגיבים מספיק. מה הם צריכים לעשות? מה צריכים לעשות זה החלטה של הממשלה, אבל זה לא עובד ככה שיורים להם, צריך אישור מג"ד כדי לראות כדור גומי, כאילו, זה מסכן, זה כואב, אבל בסופו של דבר חיילים הם מסתכלים את החיים שלהם ולא החיילים באים אליהם, הם באים לזרוק על החיילים. לכן צריך להציל את עצמך קודם כל, כי... אז אני חושב שצריך להיות תגובה יותר חזקה, כאילו. כן, תגובה יותר חזקה נגד המפריעים, אבל אסור לפגוע בחפים מפשע. מצד שני, אבל מי שזורק עליך, כן, ברור. אבל אתה חושב שזה הגיוני או בסדר, אם אני נותן לך סתירה שאתה דוקר אותי, כאילו... אבל זריקת אבנים הורגת, וזה הוכח כבר, והיו אנשים שמתו מהזריקות אבנים האלה. גם היו אנשים שנהרגו מהגומי, יריות גומי. בסדר, נו, אז זה לא סכין נגד קירה, זה לא כאפה נגד, זה אותו דבר. אפילו פחות. מה אתה חושב על פלסטינאים שזורקים אבנים על חיילים, ושהחיילים יורים בהם? מה דעתך? אני לא חושב שזה בדיוק קורה ככה, אבל אני חושב ששום דבר לא פשוט. אוקיי, נו, תסביר. זה לא שזורקים אבנים משום מקום, זה לא שיורים משום מקום, החיים הם מורכבים, זה מה שאני חושב. אוקיי, כשהיית בצבא, כאילו, היית במצב כזה? לא בדיוק, אבל לא רחוק מזה. מה, תסביר, נו. לא הייתי בדיוק במצבים של הפגנה למה שזורקים עליי אבנים. אוקיי, אז נגיד בהפגנות שכן זורקים אבנים וכן יורים בהם, אתה חושב שזה בסדר, לגיטימי? אם יש סכנת חיים לחייל, אז לגיטימי. אם הוא מגן על חייל,
אז לגיטימי. אוקיי. אתה חושב רגע, אם הם זורקים אבנים על אנשים אחרים, לא חיילים, גם אותו דבר? אם יש סכנת חיים, אוקיי. ואותו דבר, אם מישהו יאמר וינסה לדקור אותי ברחוב, אז לגיטימי שאני אעשה מה שאני צריך כדי להגן על עצמי. אוקיי, אז אתה רואה אבנים זה כאילו שווה כאילו לדקור, כאילו זה מסוכן, מה שאתה אומר. זה שבשטחים פלסטינאים זורקים אבנים אל חיילים, והחיילים לפעמים הם מגיבים עם יריות. מה דעתך על זה? בסדר גמור. למה זה בסדר, כאילו? כי עדיין בצבא אין לנו אבנים, יש לנו רובים ונשק, צריך להגיב בהתאם. יזרקו עליך אבנים, יהיה לך כלי נשק ביד, לא תגיב איתו? מה, תחזיר להם באבנים? הם ערבים, אנחנו יהודים, להם אין רובים, לנו יש רובים, והכל. אוקיי, נגיד שזה יהודים שזורקים אבנים, זו יהיה אותה תגובה? לא. למה? כי זה שונה, זה אותו עם שלך, זה העם שלך, זה... אבל זה, רגע, אז מה ההבדל? הם לא עם שלנו, הם לא מאותו דם, הם גויים, אנחנו לא, אנחנו יהודים. אנחנו העם הנבחר. אז מה? כאילו... לא, מה זה הזמן? זה הזמן, אתה יודע כמה... איזה זכות יש לנו? שזכינו להיות יהודים. איזה זכות זה להיות יהודים. זו זכות מאוד גדולה. הלוואי שהייתי מספיק גדול בשביל להסביר לך כמה זה זכות. אבל רגע, אם יהודי בא לדקור אותך, כן. מותר לך, נגיד, לחסל אותו? לא, למה? אל תרצח. אחד מעשרת הדיברות. אבל זה, כן, אל תרצח בני אדם, זה לא יהודים. זה לא כתוב באף מקום רק ליהודים. עדיף לא לרצוח בכלל, אני לא בעד לרצוח. אבל בוא נגיד שהדוגמה שנתת שזורקים עליך אבנים, כן? אם יש לך נשק, איך הם ישמעו על עצמם? מה? אתה רואה חיילים שעושים עליהם לינצ'ים וזורקים עליהם והם מפחדים מהתגובה של מה צה"ל יגיבו. אני במקומם לא הייתי מתגייס, ואני עשיתי צבא 3 שנים, שלא תיתף, אבל זה לא פייר. מה הם רוצים, שהם יעמדו וישתקו? מה, שהם... אז מה? חייל ימות, מה? מהאבן הזה חייל ימות, מה? למה? כי הוא לא הגיב. למה? כי הוא רצה כי... אל תגיב, מה זה אל תגיב? אין דבר כזה, זורקים עליך, תגיב בהתאם, שלא יזרקו אבנים. תרתיע, זה כוח ההרתעה. כשאתה היית בצבא, הגבת? אני שהייתי בצבא לא הייתי קרבי. אוקיי. כל הכבוד להם, זו זכות מאוד גדולה. אני מצדיע להם החיילים האלה.